שלום. הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשניות מתאר את האדם האולטימטיבי. זה שמעבר ללימוד תורה הפשוט, הוא איכשהו מרקיע שחקים, עוסק הרבה בפילוסופיה, ומאמץ את שכלו עד שהוא יגיע לדרגה הכי גבוהה ויוכל להידבק בשכל העליון. סופרמן כזה. סופרמן שרואה באמת את החוויה האינטלקטואלית, דתית, כפסגת השאיפות. הרמב״ם ממשיך ושואל שאלה בעצם על הוויה אלוקית. בשביל מה אלוקים ברא כל כך הרבה אנשים שלא מסוגלים להגיע לדרגה הזאת? אם באמת כל יהודו ומטרתו של האדם זה להגיע לפסגה האינטלקטואלית דתית הזאת, הרי יש הרבה כאלה שאין להם סיכוי. פשוט זה מעבר ליכולתם האינטלקטואלית, אולי מעבר לרצונם האינטלקטואלי. הם לא יושבים כל היום וחושבים מחשבות ועוסקים בפילוסופיה ועבדת, הם סתם חיים. בשביל מה הם כאן, שואל הרמב״ם? האם זה לא בזבוז? אלוקים יושב, בורא את האדם, ורוב רובו של המין האנושי לא שווה את זה? בשביל מה? הרמב״ם מונה שתי תשובות מפתיעות. הוא אומר, אתה צודק, באמת, במין האנושי רק מעט מזער שווה את זה. אבל צריכים את השאר כדי שהמעט הייחודי הזה יהיה לו חברה, שלא יהיה בודד בעולם. תשובה שנייה, שהמיעוט הזה יהיה לו אוכל, יהיה לו בגדים. מה, כל אדם יצריך גם לחשוב, גם ללמוד וגם לעסוק בפרנסה, הוא לא יספיק. ולכן אומר הרמב״ם, רוב רובו של המין האנושי הוא אכן מבוזבז מבחינת הפוטנציאל האנושי, אבל יש לו תפקידים אחרים, מינורים, משניים, לא באמת כל כך חשובים. הבודדים הם אלה שבאמת משמעותיים. הגישה הזאת של הרמב״ם בעיניי מאוד מאוד קשה לעיכול קודם כל, אבל בעיניי נורא משקפת את ספר בראשית, וממש לא את ספר שמות. ספר בראשית אנחנו באמת שומעים הרבה מאוד עיסוק במי נבחר, מי ראוי, מי מתאים, מי זוכה, כאשר האחד זוכה ואחרים כבר לא. ואנחנו שומעים על סופרמנים כאלה כמו אברהם אבינו, שעוזב את הכל ומתמקד רק ברצון האלוקי, עוזב את העבר, מוכן לוותר על העתיד, רק להידבק בשכינה. אנחנו שומעים על אבות האומה שהם באמת ייחודיים. אבל אנחנו מגיעים לספר שמות. ספר שמות כבר לא מדבר על סופרמנים כאלה. גם יש את משה רבנו כמובן, אהרון אחיו לידו, אבל לא הם גיבורי הסיפור. העם. אתן לכם רק פסוק אחד לדוגמה. פרשת השבוע שלנו מתחילה, וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני אדוני. ואירא אל אברהם, אל יצחק, אל יעקב, באל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. לכן אמור לבני ישראל, אני אדוני. יש משהו שהיחידי סגולה לא מצליחים להגיע אליו. עם כל היכולת המופלאה שלהם, יש משהו שרק העם מצליח. אבל לא צריך את הפסוקים האלה לגלות את זה. ספר שמות כולו, מה קורה פה? לא מתארים לנו בפרשות שאנחנו קוראים את האדם שואף אל אלוקים, מתואר התהליך ההפוך, אלוקים שיורד לטפל באדם. והתנועה היא לא התנועה שלנו למעלה, אלא התנועה שלו למטה, אלינו. האם זה בגלל שאנחנו כל כך ראויים? האם זה בגלל שאנחנו כל כך מיוחדים? זה לא כתוב פה. כתוב שהוא מגיע כי אנחנו כל כך סובלים, כי אנחנו כל כך צריכים, כי הוא כל כך רוצה לשומע את ענקת העם והולך לעזור לו. ובעיניי, התיאור של הרמב״ם מתאים באמת ליחידי סגולה, אבל יש תקרת הזכוכית שמגיעה אליהם. וספר שמות בכלל ופרשת השבוע בפרט מתאר את ההתנפצות של תקרת הזכוכית. וההתנפצות מגיעה מלמעלה למטה, ולא מלמעלה למטה. ולא מאלינו אליו, אלא הקדוש ברוך הוא יורד אלינו. והוא מציע לנו דבר שלבד אנחנו לא מסוגלים לעשות. דבר שאפילו מיוחדים לא מגיעים אליו. קרבתו. ורק בגלל שהוא רוצה. ורק בגלל שאנחנו צריכים, ואנחנו על ידי הצורך שלנו, על ידי האנושיות שלנו, על ידי הפשטות שלנו, מצליחים להגיע לשיאים שגם המיוחדים לא מגיעים אליהם.
שבת שלום.